בין הדרוזים של הכרמל לבין משפחת זייד. المرحوم ألكسندر الزايد عندما استوطن قرية الشيخ بريك هو كان في نظره هدف واحد انه يوجد المحبة والسلام بين الجوار، ولذلك وجد احسن طريقة انه يعمل روابط وعلاقات طيبة بينه وبين جواره، وهذا كان مغروس في قلبه لأمانته. أبا מספר, המנוח אלכסנדר זייד, הוא קורא לו שייח אגב, שייח זייד? יותר מאוחר. המנוח אלכסנדר זייד, אציל הנפש, המקריב, הגיבור, כפי שהכירוהו מרבית תושבי הכרמל, במיוחד עוספיא ובמיוחד בני משפחתנו אבו רוקון. ביקר לראשונה ב-1925 בכפר עוספיא אצל סבי שקראו לו חוסיין אבו רוקון, מפני שהוא היה השייח של הכפר, ואמר לו, היות ואחוזותינו או אדמותינו גובלות עם האדמות של דליה עוספיא, ומטרתנו היא יחידה למצוא שלום ולמצוא הבנה וידידות בין כל העמים, באתי להכירכם ולהתיידד איתכם. ומאז נוצרה הידידות, וסבי לקח אותו גם לדליה, ושם גם כן הייתה היכרות עם אנשי דליה, והידידות הזאת התחזקה והתעמקה עד שכולם הבינו את המטרות הנשגבות של אלכסנדר זייד, והתחילו לקנות אותו בשם שייח. למה שאצלנו שייח זה דגל או סמל של בן אדם מכובד. לכן אנחנו, אם היום נבקר בעוספיא דליה, נמצא הרבה אנשים גם כן באותו השם, על שם אלכסנדר זייד, והיה צירוף מקריות שגם כן בין הדרוזים קיים השם הזה זייד. בסוף סוף בקיצור אני אגיד ששייח זייד הוא היה איש נכון והיה ידיד טוב ונאמן, ועל מה סיפר לי האבא שלי אין כמוהו היה, הוא היה דגל על כל ידידות לשכנות. הסרט הזה שאנחנו רואים כרגע הוא תעודה מיוחדת במינה שנתגלתה לא מכבר. זהו סרט שצולם בארץ בשנת 1934, כשאחת הקרובות של משפחת זייד באה לבקר כאן, המשפחה באה לבקר, עברה כאן בראשון לציון הקרובים, עושים פנטזיה לעיני המצלמה, והנה תמונות בכפר גלעדי, ששם הייתה אחותה של ציפורה זייד. יש לפנינו כאן ותיקי כפר גלעדי מם, יצחק. ציפורי, ויש לנו הדסה הגלעדי, אחי הנחמן גורר אותה. בחורה זאת אהובה. זאת הזמרת מרים בת אברהם, שהייתה עוד לפני ברכה צבירה ולפני כל אלה. כאן אנחנו כבר בגבעות שייח אברק. זהו הבית שעדיין בין קומה אחת. הנה האם ציפורה זייד. קוזלובסקי, הגיס. מאחור אנחנו רואים את הבת, כוכבת. ואלכסנדר. עם אלכסנדר זייד לידה. מי שני הילדים האלה? זה יוחנן ויפתח. יוחנן ויפתח, תראו את המודה של אז. וגיורא ברח. הנה, ראינו גם את יצחק מאחור. יצחק חנקין, גם הוא נמצא מאחור. זה אתה, יפתח? זה יוחנן. כן. ובכן, הסרט הזה הוא ממש תעודה יחידה משייח אברק של 1934. גילתה אותו הנכדה, אחינועם, כשהייתה לו מכבר בארצות הברית. זה קוזלובסקי הדוד, נכון? הגיס. מאחור. אחד הכלבים. הנה האב, אלכסנדר זייד, עומד בתנוחה האופיינית, שילוב ידיים. הסוסים חסרים, אבל הם מיד יגיעו. אי אפשר גבעות שייח אברק בלי סוסים. הנה הגיעו. זאת האם ציפורה זייד, שהייתה אחת הפרשיות הראשונות בארץ. ויצחק היה לזה. ויצחק חנקין. האם למעשה היא גם הכניסה לארץ את אופנת מכנסי הרכיבה בשעה שהופיעה לסג'רה במכנסי גבר, פשוט מחשש שהם יכירו בדרך שזו אישה רוכבת על סוס. כוכבת מדגימה סוג אחר של מכנסיים. רואה את אמא רוכבת על הסוס. זוהי המכונית של התיירים כנראה, העשירים שהגיעו לבקר. שהכל ריק. כן, עדיין אין עצים, אין... היום שם אתה רואה באופק, זה גבעת... איפה שהעץ הבודד זה... זיכרון אברהם. כן. זה היער עכשיו, זה יוחנן על הסוס. זה יוחנן על הסוס.
לכל אחד הייתה סוסה או סוס משלו? לא, זה סוס משותף. כאן האב, לא היינו אלכסנדר. בורגנים כאלה. זה אבא רוכב על הסוס.